מה זה מחשבה? היא שואלת, מה זה מחשבה? כן, מה היא מחשבה? ואני רוצה, מתחייב לתת לך תשובה, אם תסביר לי למה את שואלת. אין לי מושג למה אני שואלת, לא יודע. אז מה אכפת לך? אבל מה, אתה תשאיר אותי ככה עד שאני בכלל נדע? לא, אני אשאל מה זה עניינך, מה אכפת לך בכלל? כל הזמן רוצות עם מחשבות בראש. כן, מה זה אומר? בשבריר השנייה, מיליון תלפים. מלן תלפים בשנייה. בשנייה. כן. אז מה זה? מה זאת אומרת מה זה? מה היא המחשבה הזאת? מה זאת אומרת מה זה המחשבה? תני דוגמה, בואי תני לנו דוגמה למחשבות של עצות לכם ראש. תני דוגמה, דוגמה, לא, סתם דוגמה. מה עוברת עם מחשבה, זה בעצם לשתות. עוברת עם מחשבה לשתות קולה. למה? מה זה? רגע, מה זאת אומרת? לא, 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 את רוצה תשובה? כן. את חייבת לשאול מה השאלה, ממוקד. מה השאלה? עכשיו, אני רואה בבקבוקולה, יש לי המון מחשבות. קולה, הבקבוק, הצבע, הכל. אוקיי, אז מה השאלה? אז יש לך מחשבות. מפחיד את המוח. אז מה השאלה? מה זה הדבר הזה? מה זאת אומרת? מה זה? זה מחשבות. אוקיי, אז מה זה מחשבות? ממה היא מורכבת? מה זאת אומרת? היא לא מורכבת. מה זה ממה מורכבת? מה זה שולחן? מה הוא מורכב? עץ וכו'. עץ, אז מחשבות מורכבות מדברים שאת יודעת. כן, מחומרים שאני מכירה פחות. הנה, עניתי לך, עניתי לך. עץ מורכב, שולחן מורכב מעץ ומחומרים. מחשבה מורכבת מדברים שאת יודעת. אוקיי, אני לא יכולה לחשוב על משהו שאת לא יודעת. שאני לא יודעת? את יכולה לדמיין קצת, אבל לחשוב את לא יכולה. את לא יכולה לחשוב על משהו. תראי, בואי דוגמה, דוגמה. נגיד שאת רואה את הבקבוק, בסדר? את יכולה לחשוב עליו רק דברים שאת יודעת. נגיד לדוגמה, את חשבת על החומר הזרחני שיש בפנים? לא, כי לא ידעת שיש. נכון? כי לא ידעת שיש. נכון. את חשבת לדוגמה על הפילים בסין ששותים קולה? לא, כי לא ידעת שיש כאלה, נכון? לא. זאת אומרת, מחשבה היא מורכבת. מה היא מורכבת? מהדברים שאנחנו יודעים. אני צודק או לא צודק? עד כה כן. אבל הדברים שאנחנו יודעים, הם מורכבים במחשבה. מה? רגע, שנייה. מחשבה מורכבת מדברים שאנחנו יודעים. כן, המחשבה היא משהו, לדוגמה, לדוגמה. אם תשימי לב, כשאת מתבגרת, המחשבות שלך נהיות יותר מורכבות. יותר... כן. למה? כי את יודעת יותר דברים. כן. כשהיא תרדה, לא יודעת הרבה דברים, ידעת זה וזה. אז יכולת לחשוב על זה או על זה, עכשיו את יודעת מלא דברים. ואם באת לפה, אז גם כל דבר אמרו לך, תשאלי, אולי זה לא נכון, אולי ההפך נכון. עכשיו בכלל המחשבה שלך התפתחה, עכשיו כל דבר אולי ההפך, אולי הפוך. יש לך כבר מלא אופציות לחשוב על. זאת אומרת שמה זה מחשבה? מחשבה זה הדברים שאת יודעת שמתחברים אחד עם השני ויוצרים מחשבה. לא, רגע, אני רוצה להגיד משהו. טוב, בואו ניתן לכם תשובה מעניינת לשאלה מה זה מחשבה. רגע, לא, זה יכול להיות, איך יכול להיות שיש דברים... רגע. לגבי זה. אתה תתרכז, תתרכז. כל מה שאני מסביר לה, זה נכון. תתרכז. זה נכון, אהבתי. כאילו, לא נכון, נכון, אבל נכון. משהו שמתקשר גם לשמוע? אבל מה זה ידע? כן, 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 רגע, רגע, היא שואלת מה הקשר בין רשימו... למחשבות. לבין מחשבות. התשובה פשוטה, את יכולה לחשוב רק על דברים שיש לך רשימו מהם. אוקיי. אם נגיד קורה לך משהו ושכחת אותו לגמרי, ואין לך ממנו רשימו, את לא יכולה לחשוב עליו. את יכולה נגיד לחשוב על המספר אוטובוס שראית שבאת לפה? לא, כי אין לך ממנו רשימו. כן. אבל אם אין לך רשימו, את יכולה לחשוב עליו, נכון? כן. יפה, זאת אומרת, המחשבה היא תלויה ברשימו. עכשיו, ככל שיש לך כלים יותר מזוכחים, אז נשאר רשימו יותר מזוכח. מבינה? זה גורר יותר? כן, אם נגיד יש לך כלי קיבול פגומים, מה זה אומר כלי קיבול פגומים? אם יש לך מחשבות לא טובות. לא מתי ככה לחייך. תכף אני אסביר לך מה אני מחייך. מה אכפת לך? לא, זה כאן, אני מסביר לך, תקשיבי. אנחנו עכשיו... אנחנו מסבירים את זה לפי שיטת הקבלה האותנטית. אם את מחוברת לעולמות המתאימים, המחשבות של הבן אדם באות לפי העולמות שלהם הוא מחובר. זה הבנת? יש ארבע עולמות. המחשבות זה לפי העולם שלהם את מחוברת. מה זה אומר? אני אסביר לך. אם את מחוברת לעולם הצילות, נגיד, יש לך מחשבות של הצילות. נכון. יפה, את חוברת לעשייה. מחשבות של עשייה. נכון, לפי ההקשרים.
עכשיו, אם לדוגמה מלאכים, אני לא בקיא בזה, אבל אם נגיד מלאכים, איזה עולם זה? בריאה? יצירה? בכל העולמות, כי בכוונה אומרים שכל דבר זה מלאך, בהחלט. לא, לא, אבל יש עולם המלאכים, יש עולם כיסא הכבוד. אה, יש לך, אז כן, אוקיי, אז זה... בוא נניח, נגיד שהמלאכים, נגיד, מחוברים לעולם הבריאה, נניח, בסדר? כן. זאת אומרת שאם את מזוכחת לעולם הבריאה, יש לך מחשבות של מלאכים. שאלת עצמך פעם למה אנשים רואים מלאכים? כי הם זכו להגיע לעולם הבריאה. זה לא כל המלאכים? לא, בעיקר. עכשיו, מה אני בעצם בא לומר? ואם מישהו נגיד רואה מלאכים פעם בשבוע, מה זה אומר? שפעם בשבוע הוא מחובר לעולם הבריאה. טוב. איזה תשובה יפה לי עוד? כן. זה חידוש עכשיו. אבל זה חידוש. אני יכול לשלב את הרמות. אני יכול לשלב כל תחום. איזה מקסים, זה ממש היפה. אני יודע, תודה. אהבת התשובה. עכשיו בוא נתקדם. עכשיו אני אמרתי להתעסק בזה, מתי אני בדיוק באצילות? כן, עכשיו, לא, אבל אני צריך לבדוק מה זה אצילות ומה זה עשייה. עכשיו בוא נתחיל, עכשיו בוא נתחיל מההתחלה. מחשבות, זה בעצם, עכשיו בואו תשמעו דבר חדש שלא שמעתם אותו עליהם. תראו ילד, בן 32. ראיתם, הוא ילד, הוא לא יודע בן כמה. עכשיו בוא נתקדם. לא, טוב, עכשיו בוא נתקדם תשובה חדשה לשאלה מה זה מחשבה. בוא נתקדם. עוד תשובה. יש עוד לא, עכשיו ניתן לך תשובה יותר מעניינת. רגע, אבל יש לי משהו להגיד למה שאמרת. תראי, הוא ישר, אני אומר לך, אני מנבא עתידות, הוא ישר ינסה להגיד לי שמה שאני אומר לא נכון. כן, מה אתה רוצה להגיד? אתה אמרת... עכשיו הוא ינסה להפוך את זה. מחשבה מורכבת מידיעות. כן. מחשבה, מה הוכחה? גם הוכחה שאני צודק. יש הוכחה. אבל יש הוכחה, אני הוכיח לך שאני צודק. מה הוכחה? שאתה לא יכול לחשוב על מה שאתה לא יודע. הידיעה עצמה היא מחשבה. לא נכון. עצמה היא? לא, יש לך ידיעות שיש לך מהם רשימו ועליהם אתה חושב. לא, אבל יש ידיעה. עצם זה שאתה יודע משהו, זה אומר שיש לך מחשבה. לא. הידיעה עצמה היא מחשבה. יש ידיעה ויש מחשבה. כן. זה לא מחשבה? נשמע יותר כבר. אתה צריך להקשיב, אתה צריך להבין. המחשבה, יש, זה עובד ככה. הבורא זה אילו ידעתי ואיתי, אוקיי? סגור? לא, ידעתי במשון ידיעה. זאת אומרת, הבורא הוא נחשב הידיעה ומעלה, והבריאה, כאילו העולם שלנו, זה נחשב עולם המחשבה. זאת אומרת, המחשבות ומטה. כאילו יש להם ידיעה, ואחר כך המחשבה. עכשיו, עכשיו, המחשבות, הן בנויות מידיעות. אבל מה זה ידיעות? ידיעות זה מהותו של הבורא. למה? הבורא הוא הידיעה השלמה. הבורא הוא הידיעה המוחלטת. אתה רואה, המוחלטת. עכשיו, עכשיו... איזה ידיעה מוחלטת? אבל אין שם כלום, על מה אתה מדבר? לכן, קוראים לזה ידיעה מוחלטת. ידיעה שהיא ידיעה מוחלטת. אוקיי, בסדר. אני מסביר לך, תקשיב. הבורא הוא ידיעה מוחלטת. כשתהיה לך ידיעה מוחלטת, תדע מה זה המורה. בסדר? עכשיו. עכשיו, בידיעה המוחלטת הזאת יש את הכל בבת אחת. יש את כל הידיעות בבת אחת. ומתוך הידיעות האלה נוצרות מחשבות. זאת אומרת, המחשבות מבוססות על ידיעות. כאילו, אתה שואל מה עשויה? מחשבה? מחשבה עשויה מידיעה. זאת אומרת, יש לפני הבריאה שיש לנו את עולם הידיעה, שזה מעל המחשבה. אתה יכול לקרוא לזה גם עולם המחשבה? לא. למה לא? תקשיב, אין לי בעיה שתמציא תיאוריה. אין לי בעיה שתמציא תיאוריה חדשה, אבל בוא נסביר לך למה לא, כי הידיעה היא יותר פנימית מהמחשבה. ידיעה כאילו אני יודע את זה, אני לא צריך לחשוב על זה, אני יודע את זה. תבין, יודע. אבל יודע את זה זה מחשבה. לא. מה שאתה חושב... אין לך שכל. רגע. מה? אין לך שכל. יש לך שכל קצת. יודע, לא אכפת לי כמה שכל יש לי. שאתה... למה אין לך שכל? בוא אני אסביר לך. שאתה לא בא אליך כבר. אתה כבר יודע. בוא אני אסביר לך. בוא תלמד. אני לא מבין מה זה מחשבה. זה עולה למעלה. אני מסביר לך עוד פעם. תקשיב. זה עובד ככה. יש את האלוהים, את האחדות ואת הנפרדות. המחשבות, זה נקרא, יש מחשבה, דיבור ומעשה. מחשבה, דיבור ומעשה. עכשיו, יש לנו את הידיעה. הידיעה זה לפני המחשבה. הידיעה זה בעצם מהות הבורא שמתפצלת לתוך המחשבות. איזה ידיעה? הידיעה פירושו המהות של הבורא. יש את המהות של המציאות,
המהות הבסיסית, שהיא אינסופית, שהיא ידיעה. למה אתה קורא לזה ידיעה? רגע, ככה קוראים לזה, מה זאת אומרת למה? למה? כי ידיעה מראשו ההוויה. תראה, בשפה שלנו ידיעה זה ההוויה. אז רגע, ידיעה זה הכלום? לא, הידיעה האחת זה הכלום. וכשזה מתפצל, זה נהיה למחשבות. אם את לוקחת את כל המחשבות בבת אחת, ואוספת אותם, את מקבלת את ידיעת השלם. הבנתם? מה, לא הבנתם? אתה רואה שזה מגיע לדברים של קבלה, זה נכון. הייתה קבלה, למה? אבל למה זה? כי הם לא ירושו הקבלה האחרון. לא, זה לא קשור כמו הידיעה, מה, הידיעה עצמה. לא, אבל תקשיב למה שאתה. רגע, שיש לך ידיעה, את יודעת משהו, נניח. לא, לא, אתה מדבר איתי. אתה יודע משהו שאתה יודע, אתה לא חושב. אתה יודע. דבר איתי, דבר איתי. ידיעה, מה זה מחשבה? אה? מה זה מחשבה? לפחות שאני כזה. אז אתה התבלבלת, אז עכשיו הספרנו לך חדש. מחשבה זה ידיעה. ידיעה פירושו מהות המציאות ההוויה. אתה מפספס משהו בסיפור, מה אתה מפספס? תקשיב, היא טיפה יותר חכמה ממך, בהיבט הספציפי הזה, אני אסביך את ההבדל, תקשיב. מה עשינו פה? מה עשינו? בלבלנו. למה? אני אסביר לך למה. את שאלת מה זה מחשבה, נכון? כן. עכשיו, אז בהתחלה ניסיתי לשאול אותך מה את רוצה להבין, לא, לא נתת לי תשובה, אני רוצה להבין מה זה מחשבה, מה זה מחשבה. אמרתי לי לשולחן, אני יכולה להסביר לך, זה עשוי מעץ. זאת אומרת, מה היא עשתה? היא לקחה את המילה עץ שהיא חושבת שהיא מבינה, ובאמצעות זה היא הסבירה את השולחן. אמרתי, אין בעיה. היא רוצה תשובות כאלה, היא רוצה שולחן עשוי מעץ, אני אתן להם מה עשוי המחשבה. המחשבה עשוי מה שאת יודעת. עכשיו, מה השאלה המתבקשת? מה בעצם עשיתי? את השאלה שלך, מה זה מחשבה, העברתי למקום אחר. אמרתי, מה זה מחשבה? יש לנו תשובה. אז מה זה מחשבה? זה ידיעה. אבל מה זה ידיעה? וזה אין תשובה. הנה? כן. מה אני בא לומר? תרצי, עכשיו למה היא יותר חכמה? אני אסביר לך. כי אתה ניסית לשאול אותי, להגיד לי, אבל גם ידיעה זה מחשבה. אני אמרתי לך, לא, ידיעה זה לא מחשבה. היא הייתה יותר חכמה. היא אמרה, למה לי, למה? כאילו, אני לקחתי את השאלה מהמחשבה, העברתי לידיעה. אתה ניסית להגיד לי, רגע, אבל גם ידיעה זה מחשבה, ניסית להחזיר אותי לפה. אמרתי לך, לא, זה מחשבה, זה ידיעה. זה מהותו, זה הבסיס. אבל היא הייתה יותר חכמה. היא לא השתמכה. מה אמרת? מחשבה זה ידיעה? מה זה ידיעה? למה? כי אתה ניסית, השאלה שלך נכונה, אבל אתה שאלת אותי, אבל ידיעה זה גם מחשבה. וזה הפלת את עצמך, כי אתה כאילו שאלת על ידי אחיזה. תבין מה אני אומר עכשיו? אני לא יודע שאתה אומר, אבל אני לא יודע... רגע, אתה מבין מה אמרתי? תקשיב. מישהו שאל שאלה. מה זה מחשבה? בוא ננתח. מישהו שאל שאלה, מה זה מחשבה? אוקיי. הוא... רצה תשובה כזאת, נתתי לו תשובה כזאת. אמרתי לו, אוקיי, מחשבה זה ידיעה. אז הוא אמר, ידיעה, בסדר? עכשיו, אין לי שאלה, מה אני אגיד? זה ידיעה, אוקיי, ידיעה, הבנו הכל. הסתדר, הסתדרת על הכל באותו. כן, ידיעה הכל, זהו. זה מה שאני יודע, זה מה שאני יודע. מה? בוא, שאלת אותנו, מבין. עכשיו, שנייה.